אני אומר שלאחר שהנחתי את ההצעה, נחתם הסכם פתח חמאס, הוא לא מפחיד אותי, לא ניתן היה לבוא לפלסטינים בשנים האחרונות ולהגיד להם בואו להסכם מבלי שאלת עזה. גם כאן אני שאלתי אתכם בזמנו, מה עושים עם עזה? אני אין לי אשליות על החמאס, אבל אני אומר, לא ניתן היה לחשוב על פתרון של שלוש מדינות לשני עמים, אלא רק על שתי מדינות לשני עמים. ולכן הסכם פנים פלסטיני כשלעצמו יכול והוא תומן בחובו גם יתרונות. שאלה ראשונה ממני, ברשותך. ישבת לשיחת נפש עם בנימין נתניהו. אמרת לו את מה שאמרת. מה, שלוש נקודות, רוצה האיש הזה? תראה, אני חושב שהפספוס הגדול של נתניהו הוא הערכת ההקפאה בספטמבר, אוקטובר, נובמבר שעבר. אם אובמה פנה ואמר לו, תן לי חודשיים נוספים של הערכת ההקפאה, הוא היה צריך להסכים לזה. אני מזכיר לכם את עמדתי. אני חושב שנתניהו נהג בתום לב בהניחו את נאום בר אילן ובהליכתו לעבר הקפאה, שהייתה צעד דרמטי ביותר של 10 חודשים שבו הוא הקפיא בתים ל-20,000 איש לפחות. אז מבחינה הזאת ישראל הלכה צעד, ושלא נשלה את עצמנו, השותפים שלנו הפלסטינים לא עושים לנו בחיים חיים קלים. אבל הם תמרנו את המהלך כך, שבפועל הם ניסו והם עוקפים את כל המהלך של מסע ומתן ישיר, והולכים מתוך איזו תחושה של זרימה היסטורית לעבר הכרעה בזירה העולמית. ולכן הפתרון היה שכאשר אתה זקוק היום יותר מתמיד לממשל אמריקאי שידע להטיל וטו למשל, שהיה לו קשה מאוד לפני 3 חודשים בנושא של ההתנחלויות, לא ניתן לצפות שהוא יעשה את זה ללא קבלת מה שהאמריקאים קוראים ביף. תנו לנו בשר, תנו לנו תוכן, תנו לנו יוזמה, תנו לנו עמדה שאנחנו יכולים לשווק אותה, לבוא לצד הערבי ולהגיד לו, מה אתם רוצים? הישראלים נתנו לכם ואתם הייתם צריכים לענות. ולכן הכללי התמרון המדיני פה מחייבים אותנו למקוריות. אני חושב שנתניהו נכנס לעמדת התבצרות, שהיא עמדת התבצרות לא ריאלית, היא לא מציאותית. ומה שהוא דיבר היום זה אולי משחק כדורעף, כשהכללים הם במשחק כדורגל. בבקשה. מה הוא חושב שהולך לקרות? שהדבר הזה יהיה... אני חושב שנתניהו חושב שהוא יוכל לנטרל את ההחלטה באום. כך אני רואה את זה. אני חושב שהוא חושב שהוא ילך לברלוסקוני, וילך למרקל, וילך לקמרון, ובוודאי ישתמש בעניין של החמאס שהוא בפירוש טיעון חזק. אני אומר לכם, אחרי שיחות עם שרי חוץ בחו"ל, טיעון חזק, העולם מקבל את עמדת ישראל בנושא החמאס ברמה הבסיסית, אבל אני חושב שהוא טועה, הוא משלה את עצמו. הצעד הכללית של האום אין בה וטו. יש בה הצבעה, ובהצבעה הזאת יהיו 150 מדינות שיצביעו כן. ואז גם עם הרמה האיכותית של אותן מדינות שכאילו ימנעו, כמה כבר יכולות להיות? רוב מדינות אירופה תלכנו עם זה, ואני לא יודע אם אובמה לא ילך עם זה. אני לא יודע. אני חושב שכאן זה מחייב אותנו לבוא לממשל האמריקאי לתאום עדוק ומלא, גם של ציפיות וגם של תכנים. ואם זה אומר לקום בסנאט ולהגיד אני מוכן שעמדת הפתיחה תהיה על פי הפרמטרים של הנשיא קלינטון, דהיינו, קווי 67 עם חילופי שטחים, עם גושי התיישבות וחילופי שטחים, הוא צריך להגיד את זה. אבל אם שהוא לא אומר את זה, אז בעצם הוא לא מקבל את התמיכה הנדרשת כדי להתמודד עם ההחלטה, וכדי לכפות על הפלסטינים לשבת למשא ומתן איתנו.